טוב, אז פולמונרי היפרטנשן, שזה זה בעצם. מה אנחנו רואים? יש לנו שני סוגים, או אחד שהוא ראשוני, והוא קצת בעייתי, כי 80% מהסובלים מתים תוך 5 שנים. זה יכול להיות מכות תורשתי או אידיופתי, אבל יכול להיות גם שניוני, שזה בתינוקים מסכנים, שיש להם מומים, כל מיני מומים, כמו מומים בריאה או מומים בלב, למשל, פיברוזיס, קלרודרמה, מומים בלב. מה אנחנו רואים בפולמונרי היפרטנשן? פיברוזיס של כלי הדם זה מאוד אופייני. אתם יכולים לראות כאן את ההבדל בין מצב רגיל למצב עם פולמונרי היפרטנשן. שימו לב מה אתם רואים. במצב רגיל, עם פולמונרי היפרטנשן, אתם רואים עיבוי של חדר ימין ופיברוזיס בכלי הדם. עכשיו, מה שקורה פה זה עלייה בלחץ של המערכת הפורטלית משמינית מהלחץ הסיסטמי לרבע מהלחץ הסיסטמי, ולכן יש לנו עיבוי של חדר ימין שצריך לעבוד נגד לחצים יותר גדולים בריאות. מהעיזים התקודות אמרנו, יש חסימה של כלי דם, מה אנחנו נראה בבן אדם הזה? אנחנו נראה קשיי נשימה, ציאנוזיס, והיפרטרופיה של חדר ימין, כמו שאמרנו. טיפול זה רק השתלה, והסיבוך זה פלקסיפור ליז'ן. פלקסיפור ליז'ן, אם אני מבין זה נכון, זה הכלי דם האנדוטל עובר פוליפרציה, ויש עיבוי של השריר בכלי הדם, ולכן אתם רואים את הכלי דם מהפולמונרי טראק המאוד מאוד צרים לעומת הנורמלי. וזהו.